חתונה. כמה טוב להקים משפחה. להקים משפחה זה כמובן כולל את הרצון להוסיף עוד ילדים בעולם, ללדת, להרות, ואחר כך לגדל את הילדים. כל הדברים האלה דורשים יצירת תא. התא המשפחתי, שבו יש אבא, אמא וילדים שלהם, שנולדו מתוך היחסים ביניהם. אנחנו רואים שהתורה משבחת את הפריה והרבייה. בראשית ההתהוות של האנושות, התורה אומרת, פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה. כך שכל האישות, כל היחס בין איש לאישה, שיכול לחשב בתרבויות אחרות כדבר שיש בו גנאי, דווקא נחשב בתורה כדבר שיש בו קדושה. עד כדי כך שהטקס שבו מתחברים האיש והאישה זה לזה, נקרא בשפה התלמודית בשם קידושין, מלשון קדושה. יש מעלה, יש השראת שכינה. במקום שבו יש איש ויש אישה, שורה שכינה ביניהם. כשאין איש ואישה, אין השראת השכינה. כביכול ריבונו של עולם חפץ לשכון דווקא בתא המשפחתי של האדם, שהוא המשכת החיים הנצחיים דרך הזוגיות. השאלה היא כיצד ממסדים את הקשר הזה. מתי אשתו של אדם הופכת להיות אשתו, ואז הופכת להיות גם אסורה לזולתו. אומר רבנו הרמב"ם, גדול הפוסקים של היהדות, אומר כך, קודם מתן תורה, היה אדם פוגש אישה בשוק. אם רצה הוא והיא לישא אותה, כלומר להתחתן איתה, מכניסה לביתו, ובועלה בינו לבין עצמו, ותהיה לו לאישה. כיוון שניתנה תורה, נצטוו ישראל, שאם ירצה האיש לישא אישה, יקנה אותה תחילה בפני עדים, ואחר כך תהיה לו לאישה, שנאמר כי ייקח איש אישה, ובא אליה. כלומר, יש פעולה שאנחנו קוראים לה ליקוחין או קידושין, והיא זו שמתירה את מערכת היחסים בין איש לבין אשתו. מהי המשמעות של השינוי הזה? המשמעות הוא שאנחנו עוברים ממצב טבעי למצב של קדושה. כלומר, היהדות הכניסה בתוך התא המשפחתי ממד אלוהי, ממסדי, טקסי וחברתי כאחד. שמה תאמרו, אם כך, מה זה נוגע לבני נוח? לפי ההלכה הבסיסית, בן נוח איננו זקוק לקידושין או לטקס מיוחד כדי שאישה תהפוך להיות אשתו, אלא ברגע שהיה קיום יחסים ביניהם לשם אישות, לשם הקמת בית, היא הופכת להיות אשתו ואסורה לאחרים. אלא שכאן התורה נתנה כמין דגם של הנחיה והשראה כיצד ראוי להתנהג גם אצל בני נוח. אנחנו רואים שכאשר אבינו יעקב הגיע מפדן ארם ונכנס אל ארץ ישראל, נסע עם כל בני ביתו אל העיר שכם. ונאמר שם, וייחן את פני העיר. אמרו רבותינו, מה הייתה החנייה הזאת של יעקב? אמרו זה מלשון חנינה. חנינה עשה לעיר. מה הוא לימד אותם? הוא לימד אותם 3 דברים. תיקן להם מטבע, תיקן להם שווקים, תיקן להם מרחצאות. והכוונה היא שהוא לימד אותם כיצד מתחתנים לפי תורת ישראל. מטבע לקידושין, כמו הטבעת שנותנים. והשווקים בשביל הכתובה צריכה להיות איזושהי התחייבות ממונית, משפטית, בין האיש לבין האישה, ומרחצאות בשביל הטבילה, כן, שהיחסים המיניים יהיו בנויים על יסוד של טהרה וקדושה, ולא כפעולה בהמית בלבד, טבעית בלבד. והמטרה הייתה אם כן לרומם את אנשי שכם מן הפשטות הטבעית אל מעלה של קדושה בחיי המשפחה. אנחנו יודעים מהסיפור המקראי שזה לא בדיוק הצליח אז, אבל כשאיפה זה אכן קיים. ולכן אנחנו בברית עולם וגם עוד מספר רבנים בעולם שעוסקים בהפצת תורת בני נוח, אנחנו אכן ממליצים לכל בני נוח לארגן לעצמם טקס מיוחד של נישואין של בני נוח,
והדבר ראוי להיעשות במספר אופנים. ראשית כל, שקהילת בני נוח תנהל פנקס שבו יירשם מי מתחתן. מי הם המתחתנים, בני כמה הם, מקום מגוריהם, במה הם עוסקים, וכדומה מספר פרטים על אותם האנשים. כמו כן גם ראוי מאוד להעמיד חופה. חופה מציינת את השראת השכינה בתוך הזוג. וגם שיינתן איזשהו חפץ, רצוי טבעת, כנהוג, כן, על ידי החתן לכלה, ויאמר לה, הרי את מקודשת לי, בטבעת זו, כדת בני נוח. כמו שאצל בני ישראל אומרים, כדת משה וישראל. ואפשר באותה הזדמנות, מלבד זה שלובשים בגדים מיוחדים, סמלת כלה, מן הראוי לברך 7 הברכות שעל כוס יין המובאות בכל הסידורים של בני נוח, שבהם יש גם הנחיות לעריכת טקס של חופה, והדבר הזה יירשם כחלק מן הממסד של הקהילה, בספרים הרשמיים שינוהלו על ידי ראשי הקהל, לפי הסכמה המקובלת על כל הציבור המיוחד ההוא. וצריך להבין שהקמת בתים היא הביטוי לאופטימיות, ביטוי לאהבת אלוהים, להבנה שעולמו של הקדוש ברוך הוא עולם שטוב לחיות בו, שטוב להקים בו משפחה. יש גם טקס מיוחד, חלק מהטקס אצל היהודים הוא ששוברים כוס בחתונה. שבירת הכוס היא סימן לעצבות, לאבלות. אנחנו אבלים על החורבן, על חורבן בית המקדש. חורבן בית המקדש מעציב את כל העולם כולו, לא רק את היהודים. אומר התלמוד, אם היו אומות העולם יודעים מה הם הפסידו בזה שנחרב המקדש, שחסר מקום הכפרה של כל חטאי האנושות, אז היו מקיפים את בית המקדש בחיילים כדי שהוא לא יחרב, כדי שהיהודים יחריבו אותו במחלקותיהם. ולכן מן הראוי אולי להציע שגם בחופה של בני נוח תישבר כוס כאות השתתפות בצער על היעדרו של בית המקדש והציפייה להיבנותו במהרה בימינו.